הקלטתי. אוקיי. אוקיי. טוב, כמה אנחנו? אתה ואני? לא, יש אני, דניאל. כן. שלום, דניאל. שלום, אני כרגע עם האייפון, אז קשה לי להתקשר, אבל זה בסדר. מי עוד שלמה? זהו. טוב, ואני שומע גם קול של אישה, אני מבקש להשתיק. אנחנו מתחילים היום פגישה מספר 170. זוהי פגישה של קבוצת הזום, קבוצת הלימוד שלנו, היום יום חמישי, 28 באפריל, יום הזיכרון לשואה, פגישה אינטראקטיבית מטעם מפעל דוב סדן, ואנחנו היום מקדישים את הפגישה ליום זיכרון השואה. התחלנו בפעם שעברה ביום שני לקרוא את המונולוג של אהרון צייטלין, מונולוג עם פליינם יידיש. בפעם שעברה אנחנו נתנו הקדמה קצרה על הטקסט הזה שנכתב ב-1946, והתחלנו קצת לקרוא. בלה אמרה לנו בפעם שעברה שהיום היא לא תוכל להגיע, מכיוון שהיא הולכת לטקס של יום הזיכרון לשואה, והיא תספר לנו מדוע. אף על פי שאני בפעם שעברה דיברתי נגד הטקסים האלה כדבר לא מספיק כדי להעלות באמת את זיכרון השואה. נדמה לי שבלה מסכימה איתי, אבל היא תסביר לנו למה היא מחויבת היום לא להיות. כרגע שלמה ודניאל נמצאים, אנחנו מחכים לאנה, שתמיד משום מה נאלצת לאחר קצת, ויאיר אמרנו שהוא פרש לתקופה מסוימת, כי הוא עכשיו מקדיש את רוב זמנו להרחבת הספר שלו, משיחה ראשונה, כן, והוא מתעסק עכשיו בזה. נתנאל, שניהל את הזום שלנו בחצי השנה האחרון, התגייס לצה"ל לפני כמה ימים, ולכן הוא לא יכול להשתתף. מי נותר שצריך עוד להיות איתנו? אלעזר. אלעזר עוד לא הגיע? לא. אוקיי. אז אנחנו לפני שממשיכים לקרוא את המונולוג של אהרון צייטלין, אני רוצה להתייחס ליום הזיכרון לשואה שחל היום. אני לא יודע כיצד כל שנה, כל אחד מכם, שלמה ודניאל, מתנהגים ביום השואה. אני בטוח, כמו שדיברנו בזמנו, שסדר פסח נחוג בצורה שונה בקרב של משפחות שונות במדינה, כך אני חושב שכל אחד מאיתנו ביום הזיכרון לשואה מתנהג שונה ואחרת. לא כולם צמודים לרדיו ושומעים את העדויות שהם בשפע ביום הזיכרון. לא כולם הולכים לטקסים במוסדות שזה תפקידם לשמוע נאומים. לא כולם יושבים וקוראים טקסטים שנכתבו על השואה. המגוון הוא רחב מאוד של תגובות שלנו כיום, מה אנחנו עושים ביום השואה. אמר לי, ואני לא אגיד שמות, לפני כמה ימים, חבר טוב שלי
יום השואה? אתה שואל אותי, הוא אומר לי, אם אני מקשיב לרדיו ביום השואה, אתה השתגעת? אני צריך להרגיש לא טוב, אני בכלל לא רוצה לשמוע, מכיוון שמשפחתי כולה נספתה בשואה, וזה עושה לי רע. זאת תגובה אחת. אנשים אחרים הקרובים למשפחתי, ואני לא אגיד שמות, בורחים מכל דבר שקשור ליום השואה, ולא מתעניינים, ואין להם שום מוטיבציה, לא לשמוע עדויות, לא לקרוא דברים על השואה, לא ללכת למוסדות לשמוע נאומים וכו'. היום, מישהי שביקרה אצלנו בבית, חברה של אשתי, אמרה, כשאני שומע שיר ביידיש מהתקופה הזאת, אני מרגישה רע, אני מתרגשת, מתחילה לבכות, אין לי שום אפשרות להתייחס לשואה בכלל. רבותיי, אני לא יודע איך אצלכם, אני עוד מעט אגיד לך איך אצלי, אבל בואו נשמע, שלמה, מה במשך השנים אתה עושה ביום השואה? למען האמת לא הרבה, הרדיו והטלוויזיה פתוחים, ואני מקשיב. תשמע, החוויה הגדולה הייתה כשדודי חזר משוודיה, אחרי שהוא היה שם באיזה מחנה שפיתמו אותו, כשהוא עבר ממשקל של איזה 20 קילו למשקל לחצי נורמלי, מאושוויץ, והוא הגיע לבית סבי וגר שם, והוריי היו הולכים ערב ערב לשם, והוא היה מספר סיפורים, והוריי היו שבורים לגמרי מהסיפורים האלה. אני הייתי אז בן פחות מ10, כן. אז הם לא שיתפו אותי בדיוק, אבל קצת הקשבתי לשיחות שלהם, שחלקם היו ביידיש דרך אגב. כן. תשמע, זה היה דבר נורא להקשיב. כן. וגם היום אני מקשיב לכל מיני סיפורים. היום למשל קראתי קצת בעיתון, אתה יודע, העיתונים מלאים בכל מיני ניצולים, כן. שגילם קרוב ל100 שנה, והם כן. מספרים על מה שעבר עליהם וכו'. שלמה, כן, אני מפסיק אותך לרגע, לידיעתך, היום אמרו ברדיו שיש 1,000 ניצולי שואה בני 100 ויותר. כן, כן. אז זהו, היום קראתי על איש בשם הרשקוביץ, כן. שהוא, יש לו חימשים. זאת אומרת, ילדים של נינים? ילדים של נינים, כן. כן. והאיש נראה יושב על כיסא עם עניבה, ונראה לגמרי מאושש, והוא מספר שהוא לא ניצול שואה, אלא מנצח השואה, והוא מספר על אחיו שהוציא איזה ספר, והוא הציל את הספר, הספר היה איתו כל השואה, כל מיני סיפורים כאלה, שאתה עומד נדהם, מה אני יכול לומר? סיפורי 1,000 לילה ולילה. אני לא יודע אם 1,000 לילה ולילה, זה, כשאתה אומר את זה, אתה גורם להזלה של כל הדבר הזה. אבל זה סיפורים נוראים, יחד עם המוזיקה הזאת שמתנגנת, המוזיקה המקברית הזאת שמתנגנת, זה נהפך ליום מאוד מאוד עצוב. כן, אז ממה שאתה אומר, אני מבין, תראו, השאלה שאני שואל אתכם, זה כדי לסכם אחר כך, ולהגיד מה שאני רוצה להגיד, על איך לדעתי צריך להתייחס ליום הזיכרון לשואה, ואיך לא עושים את זה במדינת ישראל.
ממה שאתה אומר יוצא שהצורה איך שאתה, כן, ביום השואה נחשף למעשה בעיקר למה שהגרמנים הנאצים עשו לעם היהודי. לא יותר מזה. השאלה שאני אשאל אחר כך, זה האם זוהי הצורה הנכונה והשלימה להתייחס לשואה במדינת ישראל. דניאל, מה אתה עושה במשך השנים ביום השואה? דניאל שומע אותנו? דניאל? שלמה, כן, האם שומע, דניאל רק שאני... במיוט? כן, לא, אני שומע, רק שאני עוד כמה דקות באוטו, קשה קצת לקשר. בסדר, אחרי זה אני אשתדל לדבר. עכשיו אתה לא יכול, אוקיי. אז אני אגיד מה שאני רוצה להגיד. עוד כמה דקות. בסדר. אז לגביי, כן? אני עונה על השאלה ששאלתי את שלמה ואת דניאל, אני עונה גם לגביי. מה אני מאז שעליתי ארצה, מה שעשיתי לפני שעליתי לא חשוב עכשיו, מאז שעליתי ארצה, מה אני עושה ביום הזיכרון לשואה? מכיוון שאני בארץ כבר 62 שנה, הרי ש62 שנה עליי לסכם במשפט או שניים. ואני אגיד, כל פעם שמגיע יום הזיכרון לשואה, אני לא הולך ליד ושם ולא הולך לשמוע הרצאות של דיגנטרים, אנשים חשובים במוסדות של הנצחה, אלא שאני יושב בבית ומקשיב לרדיו 24 שעות, מערב יום הזיכרון, יום קודם, ועד לסיום יום הזיכרון בערב למחרת. למה אני עושה את זה? לא כדי להזדעזע ולא כדי לשמוע סיפורים שהרי הסיפורים הם אינסופיים. אני עושה את זה, כך אני, כן? אני לא אומר שכל אחד צריך, אבל מכיוון שעיסוקיי קשורים כל השנים בחקר התגובה היהודית להיטלר ולשואה דרך ספרות שיהודים כתבו ביידיש ובעברית, אני כל יום הזיכרון שומע את הסיפורים כדי ללמוד עוד ועוד על הדרך כיצד יהודים הגיבו בזמן אמת בימי מלחמת העולם השנייה. ומה אני לומד ב62 השנים האלה? אני לומד מה מספרים, כמו היום, מה הגרמנים עשו לעם היהודי. מה אני לא שומע, ועל מה לא מדברים. לא מדברים על מה שהיהודים עשו כתגובה בזמן שחיו בגטאות ובמחנות. יוצא שמי ששומע את הרדיו ב60 וכמה שנים האחרונות, מקבל רושם שיהודים היו קורבנות בלבד, שהלכו למוות בלי להגיב ובלי לעשות שום דבר. זה מה שמקבלים. אבל
לבוא ולספר שיהודים כתבו בגטאות ובמחנות, שיהודים הלכו לתיאטרון בגטאות, שיהודים התארגנו בוועדי בתים כדי לעזור אלה לאלה, שיהודים בגטאות בלודג' ובוורשה ניסו להקל על הסבל כל פעם שהיו בעמדות של אדמיניסטרציה של היודנראט. כל זה עד 1972 יוק, שום דבר. תשוו בנפשכם, מסוף מלחמת העולם השנייה, מ-1945 עד 72, כן? עברו כמעט 30 שנה, שום דבר, רק מה שהגרמנים עשו ליהודים. היהודים הם קורבנות, הלכו למוות באלם פה, אבל זה לא נכון. למה אני אומר עד 1972? כי ב-1972, בפעם הראשונה, באוניברסיטה העברית, התחיל קורס ביהדות זמננו, על החיים הפנימיים של היהודים בגטאות ובמחנות. ואז יהודה באואר, פרופסור יהודה באואר, אז הוא היה דוקטור, שבא למלא את מקומו של דוקטור שאול אש, שנספה ב-1968 בתאונת דרכים, בגיל 40. והוא היה מראשוני המרצים על השואה באוניברסיטה העברית. אבל הקורסים שהוא נתן זה היה על ההיסטוריה הנאצית, כי זה מה שידוע אז, מה הנאצים עשו ליהודים. דוקטור שאול אש התכונן לפני שהוא נספה בתאונת דרכים ב-68, הוא התכונן להתחיל מחקר על חיי היהודים בגטאות ומחנות והתגובה שלהם, של היהודים. הוא נספה בתאונת דרכים כשהוא נסע על כביש החוף להתבודד במלון ולהכין הרצאה על החיים הפנימיים של היהודים בגטאות, הרצאה שהוא היה אמור לתת פעם ראשונה בהיסטוריה של המחקר באיבו בניו יורק. הוא עמד לנסוע לאיבו לדבר על זה. אבל הוא נספה בתאונת דרכים, ובמקומו בא אז דוקטור יהודה באואר, שכחוקר של תקופת השואה, עסק גם כן, כפי שהיה נהוג אז, במה שהנאצים, בהיסטוריה נאצית, בזמן מלחמת העולם השנייה. גם הוא אמנם הבין שיש לחקור מה היהודים עשו בגטאות ובמחנות, לא רק מה שהגרמנים עשו להם. אבל אז המחקר היה בחיתוליו, לא ידעו כלום. מה היה לנו? היה לנו הספר של ראול הילברג, כן? על ההיסטוריה הנאצית בזמן מלחמת העולם השנייה. וראול הילברג לא ידע יידיש ולא הכיר דוקומנטים יהודיים. ראול הילברג עסק רק בדוקומנטציה נאצית. אמנם ספרו הוא אבן יסוד בהבנת מלחמת העולם השנייה, אבל כשהוא ניסה ב-51 ואחר כך במהדורה נוספות, ב-60 וב-70,
להכניס פרק על התגובה היהודית. הוא אמר, היהודים, איך הם הגיבו, או שברחו, או ששיתפו פעולה עם הנאצים. הוא לא הכיר אף דוקומנט מהארכיונים היהודיים. וברגע שפורסם ספרו ברגע שהוא רצה לפרסם ב-51, יד ושם דחה את כתב היד ולא רצה לפרסם. בגלל הפרק הזה על התגובה היהודית שהוא היה לגמרי לא מבוסס, עני ודל ללא הבנה של מקורות יהודיים. כאשר ראול הילברג בסוף פרסם את הספר בשנות ה-60, דוקטור שאול אש, שהיה גם מורה שלי ביהדות זמננו, יצא נגדו במאמר ביקורת חריף. המאמר נקרא The Dignity of the, איזה היה? The Dignity של קורבנות השואה. והוא ביקר קשות את הפרק הזה של ראול הילברג על התגובה היהודית. ובגלל שדוקטור שאול אש הרגיש אז ב-61 שיש לקונה, שיש חוסר של מחקר על איך שהיהודים התנהגו בגטאות ובמחנות, הוא רצה להתחיל מחקר על החיים הפנימיים של היהודים בגטאות ומחנות. לצערנו, הוא נספה ב-68, ואז ביהדות זמננו בא במקומו יהודה באואר, שהפך לאחד החוקרים החשובים ביותר הישראלים של תקופת השואה. אבל גם יהודה באואר לא עסק בדוקומנטים של ספרות יידיש, או בדוקומנטים ביידיש. הוא המשיך לעסוק בתולדות ההיסטוריה הנאצית בזמן מלחמת העולם השנייה, ותרם לזה תרומה אדירה. ככה שכאשר אני כתבתי את הדוקטורט שלי על ספרות יידיש ועברית שנכתבה בגטאות ובמחנות בימי מלחמת העולם השנייה, על פי כתבי יד משם, והגשתי את הדוקטורט ב-1979. זו הייתה פעם ראשונה שמישהו בכלל התייחס לתגובה היהודית של קורבנות השואה בזמן אמת, דרך הספרות שיהודים כתבו בגטאות ובמחנות. ככה שאם אנחנו חושבים או מסכמים, אומרים שב-1980, ב-79, 80, כשהגשתי את הדוקטורט, במחקר עוד לא היה להם מושג, בוודאי לא לאנשים שלא עוסקים במחקר, שיהודים כתבו ביידיש ובעברית, בגטאות. ולכן, עד 1980, אין לדרוש ממדינת ישראל ומיום השואה במדינת ישראל שום התייחסות מבוססת על התגובה היהודית לנאצים מגטאות ומחנות דרך הספרות שהם כתבו. ואז אנחנו מגיעים ל-40 השנים האחרונות, שנות ה-80 והיום, כן, 2022.
במשך 40 השנים האלה, 42 השנים האלה, הדוקטורט שלי היה מונח במרתפים אפלים של הספרייה הלאומית, כשהגשתי אותו בגלל החובה להגיש 2 עותקים מכל דוקטורט לספרייה הלאומית, אבל במשך 40 שנה אף אחד לא ידע על זה. רק בינואר 2020, כאשר ראיתי שלא עשיתי כלום, הגשתי דוקטורט, זה מונח במרתף אפל, המחקר לא מכיר אותו, ודאי לא אנשים בכלל, הלכתי בינואר 2020, כמה חודשים לפני פרוץ הקורונה, והוצאתי 60 עותקים מהדורת צילום של הדוקטורט. זו הייתה פעם ראשונה לפני 2 שהופצו עותקים, כמה עשרות עותקים, בספריות בחוץ לארץ, וכל מיני סוכנויות שמתפרנסות ממכירת דוקטורטים, כן? ביקשו ממני עשרות עותקים ומכרו אותם, וזה הכל. זאת אומרת, שהעובדה שיהודים כתבו ביידיש ובעברית בזמן השואה, בגטאות ובמחנות, עד היום, זוהי עובדה לא ידועה. כמה עשרות עותקים, כן, שנמכרו לאוניברסיטאות בחוץ לארץ, או פה ושם לאנשים פרטיים, לא משנים את הדרך כיצד אנחנו מתייחסים ביום השואה, ביום הזיכרון לשואה, לקורבנות השואה. והתוצאה היא שגם היום, כשאני שומע אתמול והיום את התוכניות ברדיו, עדיין מדברים על מה שהנאצים עשו ליהודים, ולא מדברים על תולדות התגובה היהודית וההיסטוריה הפנימית של היהודים, מה הם עשו בגטאות ומחנות, לא רק בספרות. יש כבר מחקרים לא מעטים. יש היומנים של רינגלבלום, יש ספרות ענפה ביותר, אבל ביום הזיכרון לשואה, עיתונאים, כן, שהם מככבים בהנגשת יום הזיכרון לשומע, לקורא, עיתונאים אין להם זמן ללמוד מה שהמחקר כבר הגיע מזמן להגיש לקהל, ועדיין העניין ממשיך להתנהל כאילו הנאצים הם המככבים ביום הזיכרון לשואה. ואיפה אנחנו, הקורבנות? עשינו לא מעט כתגובה בזמן אמת, אבל ביום הזיכרון לשואה זה לא בא לידי ביטוי. האם יש תגובה, שאלה, לפני שאני ממשיך? בכל זאת, דניאל, מה אתה אומר? לא, אני אומר שבכל זאת, אני לגמרי מסכים איתך, רק שבשנים האחרונות נראה לי שקודם כל קוראים את היום הזה לשואה ולגבורה, כלומר יש איזושהי נטייה לא לספר רק על השואה אנחנו קורבנות, אלא כמו שאתה אומר, החיים, מה שהיה ומה שהיו
נדמה לי שיש בכל זאת משהו שקורה בכיוון הזה. האם אתה, כשאתה שומע ברדיו ביום השואה, האם אתה שומע שיש יותר מאשר סיפורים על מה שהנאצים עשו לנו? נדמה לי שכן, זה מתחיל. לא, לא נדמה לי. האם אתה יכול כן, להביא כן, דוגמה? אני שומע עדות, אני שומע דברים שלפני כמה שנים יכול להיות שלא היו. העדות שאתה שומע זה מה שקרה לנשים פרטיים. האם אתה שומע על מה יהודים עשו בצורה מאורגנת בגטאות ובמחנות? זה מה שאני שואל. אתה אומר, נדמה לי. לא, אני לא רוצה. נכון, לא הרבה. לא, הבנתי את השאלה, אני מסכים. שלמה, מה אתה אומר? אני לא שמעתי הרבה, אבל בזמן האחרון, אני מוכרח להגיד, אני שמעתי על הרבה יותר התקוממויות שהיו בגטו, כי גם זה הטריד אותי מאוד. איך זה אנשים שבעצם ידעו שנגזר דינם, ושהם ימותו בסופו של דבר, הם ירצחו, איך זה שהם לא התקוממו? אז זה היה בשבילי איזושהי חידה שלא קיבלתי עליה מענה. ובסופו של דבר התברר לי שהיו כן התקוממויות, לא הרבה, אבל היו. כן, תראה, העניין של ההתקוממויות, יש על זה ספרים שלמים, ואני אפילו לא הייתי אם היו הרבה או מעט. היו במקומות שונים שאתם אפילו לא זוכרים ולא שמעתם מעולם, והם היו. אבל לא על זה אני מדבר. אני יודע שלא על זה אתה מדבר. לא, בסדר, תן לי לסיים. זוהי סוגיה אחרת שכדאי לדבר עליה, בעיקר כאלה שמומחים לדברים, שהרי אני לא מומחה, לא התעסקתי בהתקוממויות, אבל אני יודע שדוקטור שמואל קרקובסקי, שהוא היה מנהל הארכיון של יד ושם אחרי קרמיש, אחרי דוקטור קרמיש, הוא כתב על זה ספר שלם, ויש עוד אנשים שכתבו על ההתקוממויות. אין ספק שמי שמעוניין יוכל לקרוא על הדברים האלה. אבל עכשיו אני שואל, האם מה שאני אומר, שמעתם ביום הזיכרון לשואה, על תגובה מאורגנת של יהודים בגטאות ובמחנות? וכנראה שלא שמעתם, מפני שלא היה. לכן אני אומר, שחייבים לשנות לדעתי, לטובתנו בעתיד, ולהתחיל לדבר על מהי התגובה היהודית בזמן אמת בגטאות ומחנות, על סמך חומר אותנטי היסטורי שהוא קיים, רק שאנשים לא יודעים ולא מלמדים מספיק, ולכן לא יודעים. עכשיו אני ממשיך עוד שלב. אני רק שואל, האם ביד ושם לא עושים עבודה בכיוון הזה? לא, לא רק שלא עושים, תשמע דניאל, תשמע טוב מה שאני עומד להגיד לך, לא רק שלא עושים, אלא יד ושם יש לי חשבון ארוך איתם, חשבון היסטורי, לא אמוטיבי, אלא היסטורי, ואני אסביר לך. מהו החשבון? באחת הפגישות שלנו, אני לא זוכר אם סיפרתי לכם, האם סיפרתי לכם שיום אחד, בגלל שהטריד אותי העניין הזה, שביום הזיכרון לשואה, כל פעם יש נאומים של ראשי ממשלה, מנהלי יד ושם, ביום הזיכרון בשואה, נאומים פרוגרמטיים שלא מעלים ולא מורידים שום דבר בכיוון שאני מדבר עליו. הלכתי יום אחד ב2 בבוקר וכתבתי מכתב, אפשר להשתיק את הכל שם?
הלכתי וכתבתי מכתב ליצחק ארד, לדוקטור יצחק ארד, מנהל כללי של יד ושם, ואמרתי לו ככה, נמאס לי לשמוע את הנאומים ביום הזיכרון לשואה, כן? אז זה היה תנו לי לחשוב, 75. הייתי אז בן 34, משהו כזה. נמאס לי לשמוע את הנאומים שלכם ביום הזיכרון לשואה. זה לא מקדם את התודעה שלנו של מה שקרה בגטאות ומחנות. הנאומים שלכם הם פרוגרמטיים, לא מבוססים על מה שיהודים עשו בגטאות ומחנות. יש לכם ארכיונים, אתם לא מפרסמים אותם, אתם לא מנצלים אותם. לדעתי זוהי בושה וחרפה. אילו הייתי נותנים לי לעשות תערוכה על היצירה, במכתב, כן, על היצירה היהודית בגטאות ומחנות, הייתם יוצאים עם תערוכה ניידת, שעד היום עוד לא נראתה על מה שיהודים עשו בגטאות ובמחנות. כתבתי את המכתב, שלחתי אותו ליד ושם, ורציתי לשכוח ממנו, כי הייתי בטוח שאף אחד לא יענה לי. אבל ענו לי. ב-1975 כותב לי דוקטור יצחק ארד, האם מה שאתה כותב במכתב הזה, אתה מתכוון ברצינות? אם אתה מתכוון ברצינות, אני מזמין אותך לישיבה של הנהלת יד ושם, לדבר על הפרויקט שלך. כנראה שנגעתי בנקודה רגישה, כנראה שנגעתי בפצע שגם אנשים לא טיפשים, ואני מקווה שביד ושם יושבים אנשים לא טיפשים, אז, וגם היום, הם הרגישו שיש אמת בדבריי, שבארכיונים של יד ושם, של בית לוחמי גטאות, יש חומר ארכיוני, שאם נפרסם אותו, לפחות נודיע עליו, הרי שהוא ישנה את האופן איך אנחנו מסתכלים על תגובת היהודים בזמן אמת בגטאות ובמחנות. שזה ישנה את המושג שיהודים לא היו רק קורבנות של הנאצים. אז כאשר דוקטור יצחק ארד כתב לי את זה, עניתי לו מיד, אני מוכן לבוא ליד ושם, לפגישת ההנהלה, ולהציע מה שיש לי להציע. באתי ליד ושם לפגישת ההנהלה. ישבו שם דוקטור יצחק ארד, פרופסור ישראל גוטמן, שהוא היה הממונה על המחקר ביד ושם. פרופסור ישראל גוטמן השתתף כבחור צעיר בן 18 במרד גטו ורשה, והוא נפצע מיד עם המרד ויצא מהמשחק, הוא עברי בסוף ועלה לארץ ישראל. ישב שם גם דוקטור יוסף קרמיש, מנהל הארכיון של יד ושם. והם פנו אליי ואמרו לי, אז קיבלתי את הדוקטורט, הייתי דוקטור צעיר שכתב דוקטורט על ספרות יידיש ועברית, שנכתבו בגטאות ובמחנות על פי כתבי יד שמצאתי משם, כתבי יד אותנטיים. אז הם אמרו לי, האם אתה רציני? אתה תהיה מוכן
לבצע תערוכה ניידת על סמך חומר ארכיוני, מהארכיון שלנו, מארכיונים אחרים? עניתי להם, מיני ובי. למה אני אומר מיני ובי? שלמה, אתה זוכר את הבדיחה המקברית שפעם סיפרתי על מיני ובי? לא. דניאל, אתה היית כשסיפרתי את זה? לא נראה לי, לא. אוקיי, אז אני אספר, ואחר כך אני אמשיך. אבל רק שאלה קטנה, אם הבנתי טוב. להפך, תשאלו כמה שאתם רוצים. דניאל, כן. אני הבנתי, הוא הבנתי טוב לדעת שבכל זאת ביד ושם עושים את העבודה הזו של מחקרים ודברים כאלה, אבל לא מפרסים. לפי מה שהבנתי שאתה אמרת. לא שלא מתייחסים על דברים האלה. מה? דניאל, אני עוד לא עניתי לך. זה הרבה יותר גרוע ממה שאתה חושב. תתאזר בסבלנות, בסדר? עוד לא עניתי לך. לא, אני רק שואל אם... הבנתי, אבל אני שואל אם בכל זאת עשו את המחקרים האלה, כי אני יודע שבאו מיד ושם... לא רק שלא עשו אותם, אלא שאסור לפרסם מחקרים עם טקסטים ביידיש. נכון, אבל אני יודע למשל שבאו... תשאל אותי למה, אני אסביר, אני באמצע ההסבר. הברוך, הקטסטרופה, אתה יודע, דניאל, מה אמר סוצקרר לי אישית, כאשר באתי לראיין אותו, והוא אמר לי את זה ב-1971, ואני מצטט מילה במילה. סוצקרר אמר לי לגבי יד ושם, הוא אמר לי, הנאצים חיסלו את העם היהודי, ויד ושם עשה את זה פעם שנייה. כשסוצקרר מתכוון לאותם חומר ארכיוני ביידיש, שיד ושם באופן אידיאולוגי, ויש לי מכתבים על זה, אמר, אנחנו עובדים בשביל הדור הצעיר. אנחנו לא מפרסמים מחקרים על טקסטים ביידיש, גם אם הם נכתבו בשואה. אתה יכול להאמין, דניאל, דבר כזה? על החומר הזה... לא, אני מבין שאתה אומר, אני שואל פעם, האם החומר הזה קיים ביד ושם? זו השאלה שלי. כמובן, ודאי שהוא קיים. אני מסכים לא אפילו... רק שהוא קיים, אלא שהוא מונח כאבן שאין לה הופכין, מכיוון שלא מתייחסים עליו כחומר חי, אלא כחומר מת, שהוא לא רלוונטי לדורות הבאים, כי הדורות הבאים לא יודעים יידיש ולא ידעו יידיש, וכל אלה שהיו בשואה כבר מתו, ואין מה להתעסק עם היידיש הזאת הגלותית. ככה אני מבין את העמדה בשנות ה-70. אני לא אומר מה היחס היום, אני עכשיו מדבר על איך אני נתקלתי, כן? באותה פגישה, כן? אבל שלא תבינו אותי נכון, יד ושם, דוקטור ארד, בא מהעיירה ליטאית שווינצ'יאן, והוא ידע יידיש, והוא הבין מה אני מציע. דוקטור קרמיש, שהיה המנהל של הארכיון, ידע יידיש, והוא הבין מה שאני מציע. ישראל גוטמן, פרופסור ישראל גוטמן, הממונה על המחקר ביד ושם באותם שנים, ידע יידיש, והוא הבין מה שאני מציע. אבל שלושתם, איך להגיד את זה?
לא היו נגד יידיש, אבל בתפיסה שלהם לא היה מקום להבין שתרבות בת 1000 שנה של דיבור ביידיש ו750 שנה של כתיבה והדפסה ביידיש, ברגע שאתה לא נותן לה פתחון פה, אתה תאבד אותה לדורות הבאים ולא תצליח לשלב את המודעות הזאת בזהות היהודית של הישראלים ב100 השנים הבאות. זה עניין פסיכולוגי. הם לא היו נגד יידיש, אבל הם קיבלו את ההגדרה של הנאצים באופן בלתי מודע, שאם קורבנות הנאצים צריכים למות כולם, גם תרבותם לא רלוונטית. בלי לדעת, הם הסכימו עם האידיאולוגיה הנאצית בלי לדעת. אין לי דרך אחרת להסביר את זה. דוגמה, דוקטור קרמיש עמל כל חייו והצליח לאסוף את כל עיתונות המחתרת שנכתבה בגטו ורשה והוציא אותה. הוא היה העורך הראשי 5 כרכים של עיתונות המחתרת בכל מיני שפות, בפולנית, ביידיש, בעברית. 5 כרכים הוא ערך והוציאו ביד ושם, אבל רק בתרגום בעברית. זאת אומרת, העיתונות המחתרת בפולנית בגטו בתרגום לעברית. העיתונות ביידיש שהייתה רבה מאוד בגטו ורשה, רק בתרגום עברית. מה זה? חוקרים רציניים קודם כל נותנים את המקור, אחר כך יכולים לתרגם כמה אבל לא את היידיש. כן? אני מבין לא את הפולנית, אבל יידיש זה לא שפה זרה, כמו שקראו לה באוניברסיטה העברית כמעט עד היום. היא חלק אינטגרלי שהדו-לשוניות היהודית של אותם 5 מיליון מתוך 6 שהלכו כאילו כצאן לטבח. יהודים דיברו גם יידיש והבינו גם עברית בתפילות שלהם. זה לא שפה זרה, אבל זה מה שההיסטוריה לצערי קבעה לנו, שיידיש הפכה לסרח עודף של התרבות הישראלית בימינו ובתמונת העתיד של ימינו. שלמה, כן, מה אתה אומר דניאל? אני אומר משהו שהולך בכיוון שלך, שבאו מיד ושם לראיין את חמותי, כן. מצרפת, בשפה צרפתית. כן. לא יודע, אני רק זורק את זה כדי, אתה מגיב, אבל נראה לי שהולך בכיוון מה שאתה אומר. רגע, לא, אני רוצה להבין מה אתה טוען. באו לראיין את חמותך מה שהיא עברה בשואה. כן, אבל למה זה קשור למה שאני אומר? כי דווקא היא בשפה צרפתית, וזה, לא יודע, מעניין אותם יותר מה קרה בצרפת, מאשר מה שהיה בפולין. לא, נדיאל, אתה טועה. לא, אני שואל, אני לא... לא, אתה טועה, זה לא תומך מה שאני אומר בכלל. זה בסדר גמור מה שעשו. למה? מכיוון שיד ושם, תשמע עד הסוף, יד ושם מראיין ניצולי שואה בשפה הטבעית שלהם. ומה לעשות, יהודים לא רק דיברו יידיש, דיברו צרפתית, דיברו פולנית, דיברו כל מיני שפות. זה מבחינה מתודית בסדר גמור.
זה לא תומך במה שאני אומר, זה בסדר גמור. שלמה, מה, יש לך הערה או שאלה לפני שאני ממשיך? לא, אנא המשך. אוקיי. אז ככה, לפני כ4-5 ימים, כן? מטלפן אליי אדם בשם אוריאל לוי. כן? אני כבר רגיל שלפעמים, לא בדרך כלל, לפעמים, לקראת יום השואה, מישהו מתעניין במה שאני עשיתי. לפעמים. ואוריאל לוי זה מציג את עצמו כעיתונאי, מציג את עצמו כשותף של מאיה ולנטין, אם אתם זוכרים, היא העורכת של 2 הכרכים על רצח עם, שפעם דיברנו, מטעם תנועת דרור ישראל, שזוהי תנועה שמעוגנת ביוצאי קיבוצים, כן? ואוריאל לוי אומר לי, תשמע, אני רוצה להכין מאמר לקראת יום השואה, לקראת היום, ה-28 באפריל. אני מכין מאמר, ובו אני מראיין אותך על יצחק כצנלסון. אני אמרתי לכם בזמנו, לא יודע אם אתם זוכרים, שאת יצחק כצנלסון שכחו במדינת ישראל, אף על פי שהוא גדול סופרי השואה, ואף על פי שהוא כתב לפחות 45 יצירות בגטו ורשה, ובית לוחמי הגטאות פרסם חלק, 50% מזה, ואני פרסמתי 100%, כן, בספר מיוחד, כתבי יצחק כצנלסון מגטו ורשה, פרסמתי את הטקסטים ביידיש, עם מבוא גדול על יצירתו, עם מבואות על כל יצירה ויצירה. ואומר אוריאל לוי, אני עבדתי עם מאיה ולנטין, שהכינה את 2 הכרכים האלה על רצח עם במשך 9 שנים, ואני רוצה לראיין אותך ולראיין אותה, ולדבר על יצחק כצנלסון. והוא אומר לי, ואני מצטט אותו, אני יודע שבכרך הראשון מ2 הכרכים, איפה שמאיה ולנטין פרסמה את השיר של העם היהודי ההרוג ביידיש, יחד עם תרגום לעברית של וולפובסקי, תרגום ידוע. בכרך הזה היא גם כתבה אחרית דבר שכולו מבוסס על הדוקטורט שלך. והיא אומרת את זה. אני רוצה לדבר איתך על יצחק כצנלסון. אמרתי לו ברצון רב, ובמשך שעה שלמה בטלפון, יותר משדיברתי על יצחק כצנלסון, שהרי לדבר על יצחק כצנלסון, לי זה לקח 720 עמודים בדוקטורט. אני דיברתי על העובדה ששכחו את יצחק כצנלסון זה 40 שנה. כי אחרי שאני פרסמתי אחרי שאני הגשתי את הדוקטורט, שבו 2/3 עוסקים ביצירות יצחק כצנלסון בגטו,
לא שמענו כמעט שום דבר. לא בימי הזיכרון לשואה, וכמעט ולא במחקרים נוספים. אז אמר לי אוריאל לוי, לפי בקשתי, אמרתי לו, תראה, אתה רשאי להקליט את מה שאני אומר לך בטלפון. שעה שלמה דיברתי, אבל ידעתי שבמאמר שלו, כמו שעיתונאים עושים בדרך כלל, זה לא היה מאמר, רעיון רק איתי. הנושא זה לא היה אני. הנושא זה היה יצחק כצנלסון, בשביל יום הזיכרון לשואה. אמרתי לו, תראה, מה שאתה תכתוב עליי, שאני אומר לך, תעשה לי טובה, תשלח לי את זה לפני שאתה מפרסם, אני אעבור על זה, ואם יהיו אי דיוקים או השלמות לא חדשות, אני לא אוסיף לך, אבל אם חסר אצלך דברים שאני כן אמרתי, אתה כן, ואני מבקש שתכניס את התיקונים שלי. והוא אכן עשה את זה. באותו יום שלח לי מה שהוא הבין ממה שאני אמרתי, אני הוספתי כמה תיקונים כדי שהקורא לא יוטעה ושלא יהיה אי הבנות, שהרי האיש לא מכיר, לא יודע יידיש, כן? מה שהוא שמע ממני, הוא קלט את הרוב, אבל היו אי דיוקים שהצעתי לו לתקן. והיום בבוקר, כשעבדתי עם גליה שאולי במפעל דוב סנן, הלכנו, הוא פרסם את זה יש באינטרנט משהו שנקרא מגזין דבר. אתם יודעים, העיתון דבר נסגר מזמן, אבל באינטרנט יש עיתון אינטרנטי בשם דבר, ויש לו עיתונאים שכותבים כל הזמן עד היום, ובמגזין דבר, בקיץ בשנה שעברה, אפילו פרסמו רעיון איתי על קצטניק, והיום התפרסם המאמר נקרא משהו כמו יצחק כצנלסון הנשכח, כן? מאמר מצוין של אוריאל לוי על יצחק כצנלסון ומורשתו הספרותית מן הגטו בוורשה, דבר שלא נעשה זה 40 שנה. אני ממליץ לכולכם להיכנס באינטרנט, לכתוב מגזין דבר, אוריאל לוי, התאריך של היום, 28 לאפריל 2022, יצחק כצנלסון, ויהיה לכם דוגמה איך צריך ביום הזיכרון לשואה להזכיר את התגובה היהודית בשואה. ולא להגיד, לזכור ולא לשכוח כסיסמה ריקה, אלא להביא את מה שיהודים כתבו, ולא רק יצחק כצנלסון, בגטאות ובמחנות, ולתת לקורא בימינו לחוש מה יהודים הרגישו ומה הם כתבו תחת שלטון הנאצים. את זה לא עושים עד היום. אוריאל לוי הוא הראשון שבימינו והיום עשה כדבר הזה. אבל עדיין זה לא מושלם. הוא לא יודע יידיש, מאיה בלנטין לא יודעת יידיש, אבל היא עשתה דבר גדול. בכרך הראשון היא פרסמה את הטקסט ביידיש עם התרגום לעברית, וככה צריך לנהוג. לתת את המקור
שנכתב בגטאות ובמחנות, ולצידו התרגום לעברית. האם יש קומנטר, שאלה, לפני שאנחנו ממשיכים? האם אנה עוד לא באה היום? לא. לא. אז לצערי אנחנו רק שניים, אף על פי שהקבוצה שלנו היא לפחות 6 אנשים. בימינו היא הייתה יותר גדולה לפני כמה חודשים, הסברתי למה אנחנו פחות, ולצערי, ביום הזיכרון לשואה, אולי זוהי העדות, מהי ההתעניינות בימינו, בזיכרון אמיתי על סמך דוקומנטים היסטוריים וספרותיים אותנטיים מהשואה. עכשיו אנחנו נמשיך לקרוא את אהרון צייטלין. השעה 7:03. כן, יש לנו פחות מחצי שעה. אני מזכיר לכם שביום שני התחלנו לקרוא מונולוגים פליינם יידיש, דיברנו על הרקע של המונולוג, ודרך אגב, גם המונולוג הזה לא היה מזיק לאף אחד אם ביום הזיכרון לשואה היו מקריאים אותו ומסבירים ומתרגמים. אמנם לתרגם את המונולוג הזה לעברית קשה מאוד, ואני ביום שני הסברתי אולי למה, אבל לדבר עליו, לנתח אותו, להסביר את החשיבות של מונולוג כזה כניבוי של אהרון צייטלין ב-46 על מה שקורה בימינו, זה היה הרבה יותר משמעותי ביום הזיכרון לשואה מאשר סיסמאות ריקות, לזכור ולא לשכוח. מה לזכור, מה לשכוח, את זה לא מביא. שלמה, אתה יכול להעלות את הטקסט? אתה שומע? שלמה? שלמה, אתה שומע אותי? שלמה? כן, אני שומע אותך. תגיד כן, כי יכול להיות שיש ניתוק, ואז אנחנו לא יכולים להמשיך. כן. לא, בסדר. אני פשוט התעטשתי, אז ניתקתי את עצמי, זה הכל. אל תנתק. רק רגע אחד, איך אני מקטין את זה? אתה יודע מה, שלמה, יש לי מחשבה. מכיוון שאתם רק 2 היום, ומכיוון שביום שני בלה כבר תהיה, ואולי אנה כבר תהיה, כן? ואלעזר אולי יהיה, כן? אני מציע שלא נמשיך היום לקרוא, ממילא נשאר לנו פחות מחצי שעה. אני מציע שאת חצי השעה, את פחות מחצי השעה שנותר לנו, נקדיש לדיון בינינו, דניאל ואתה, על יום השואה, על זיכרון יום השואה. אם תרצו להעלות שאלה או קומנטר, אם לא, אני אחפש נושא הקשור לזה, ונשאיר את הקריאה, את המשך הקריאה, ליום שני הבא. מה דעתכם? בעיניי זה מוצא חן. גם בעיניי, מכיוון שזה חבל, כן, שאנה ובלה ואלעזר, כן, לא יוכלו ליהנות גם. אז בואו נתחיל ככה. לכם יש הרשות לפתוח דיון
אם אין לכם מה לשאול או מה להגיד, אז אני אנסה לפתוח דיון. דניאל, רוצה להגיד משהו על אופן שאתה חושב שכדאי לעשות ביום הזיכרון לשואה, כדי להפוך אותו ליותר משמעותי, ולא רק כעדויות של ניצולים. דרך אגב, אתמול והיום, כל מה ששמעתי ברדיו, כן, זה חרדה עצומה, לדעתי מיותרת, שאומרת, אוי ואבוי, נותרו בארץ רק 166 ניצולי שואה, וכל חודש מתים מהם 40. מה נעשה כשלא יהיה לנו כבר עדויות? רק הדאגה האבסורדית הזאת מלמדת אותי שאני צודק כשאני אומר, רבותיי, זיכרון השואה, ביום הזיכרון לשואה, אם הוא מבוסס רק על עדויות של אנשים, אז אתם מפספסים בחלקו את משמעות הזיכרון של השואה. אנחנו לא רק רוצים לדעת מה קורבנות השואה עברו, זה חשוב, אבל מכיוון שבדרך הטבע כולנו לא נהיה פעם, למה אתם לא חושבים כיצד צריך להזכיר את יום השואה לא רק על ידי בני האדם, אלא על ידי התרבות שהם טיפחו וחיו אותה, ושהנאצים רצחו גם את המוסדות והתרבות הזאת. כן, דניאל. וגם מה אני מסכים איתך, ואני הייתי אומר, גם התרבות וגם מה היו החיים של היהודים, כי בכל זאת אני משווה את זה מה שאתה אומר, מה שקורה, הוא קרה בצרפת, שזה אותו דבר. לא מדברים ולא מספרים מה שעברו את היהודים, אתה אומר משהו פורמלי וזהו ונגמר. אתה אמרת, כן, אתה אומר דבר חשוב ביותר, לא רק התרבות אלא החיים, אותו דבר שדוקטור שאול אש, זיכרונו לברכה, רצה להתחיל לחקור, איך היו חיי היומיום של האנשים בגטאות ומחנות, אבל גם בין שתי מלחמות העולם. אי אפשר לדבר על השואה בלי לדעת איך היו החיים של קורבנות השואה בפולין ובאירופה בין שתי מלחמות העולם. את זה לא מבינים, לא ביד ושם ולא בבית לוחמי הגטאות. אני ניסיתי בחודשים האחרונים לשאול גם ביד ושם וגם בבית לוחמי הגטאות, ואמרתי להם, רבותיי, יש לי מאות ספרים ביידיש שנוצרו בין שתי מלחמות העולם ונתפסו. אני מוכן לתת את זה במתנה לבית לוחמי גטאות וליד ושם. אני אספתי את הספרים האלה במשך 60 שנה. למה? בגלל שעיסוקי הוא בספרות יידיש, ואני מתעניין ברקע ההיסטורי, וכל ספר ביידיש אנשים רצו לזרוק, אני כינסתי במפעל דוב סדן בשני חדרים בהר הצופים. אמרתי להם, לפני חודשיים, יש לי אולי 2,000 ספרים כאלה, ואני נאלץ על ידי האוניברסיטה העברית לעבור לחדר אחד. נותנים לי חדר חילופי תמורת 2 חדריי הישנים. אני לא יכול
את אלפי הספרים בשני חדרים, לדחוס בחדר אחד. זה כמו להכניס 3 פילים בפולקסווגן אחד. על כן רבותיי, אמרתי לבית לוחמי גטאות וליד ושם, אני מוכן לתת לכם את הספרים האלה ביידיש במתנה. מה הייתה התשובה? בית לוחמי הגטאות באו לראות את הספרים ואמרו לי, אנחנו לא רוצים את הספרים שלך ביידיש, זה לא העיסוק שלנו. הייתי בקשר עם יד ושם, מנהלת מחלקת הארכיונים, ואני בקשר עם הספרייה הלאומית זה שנים. מה הם עונים לי? מה, אם יש לנו עותק או 2 של הספרים ביידיש, אנחנו לא רוצים יותר עותקים. אנחנו נשלח אותם לגריסה, לחדרה, לנייר, יעשו מזה סמרטוטים. נו? כן? אז מה אני עושה עם 1,000 ספרים שאני חייב להיפטר מהם, כי אין לי ברירה, כי אין לי מקום? לזרוק אותם לפח אשפה? זה המצב, רבותיי. מצאתי פתרון. אתם יודעים, כמו שבארצות הברית יש The National Jewish Yiddish Book Center באמהרסט, ששם הם אוספים ספרים מאז 1988, ספרים ביידיש. גם במדינת ישראל יש אדם אחד, לא מוסד, אדם אחד, מנדי כהן, שהיה תלמיד שלי בחוג ליידיש, שהוא גם שחקן ביידיש, גם זמר, ואוסף מאז 20 שנה ספרים ביידיש בתחנה המרכזית הישנה בתל אביב. והוא מוכן לקבל את הספרים האלה, ואני עכשיו בתהליך לאסוף ארגזים, אולי יהיו לי 30 ארגזים, שאני אמסור לו בשביל אוסף הספרים שלו, שגם הוא מחפש עכשיו מקום לאחסן אותם, כי מחסלים את התחנה המרכזית הישנה בתל אביב. תרבות יידיש וספרות יידיש היא סרח עודף במדינת ישראל, דבר לא נחוץ שאוטוטוט וגורלה יהיה פח אשפה. ואין עם מי לדבר על זה, לא בממשלה, לא במשרד החינוך, לא במוסדות שכאילו אמורים להנציח את תרבות היהודים לדורותיה. המצב נורא, ולכן פרסמתי באקדמיה עדו לפני כמה שבועות, מאמר שקראתי לו, הצורך להקים ספרייה של העם היהודי, ולרכז שם 750 שנה של כתיבה והדפסה של ספרים ביידיש. אם לא נעשה דבר כזה בירושלים, לדעתי העתיד הקרוב יראה ספרים ביידיש מתגוללים בפחי אשפה, כפי שהם כבר מתגוללים זה שנים. וסיפורים על זה סיפרתי לכם בזמנו, ולא רוצה לחזור עליהם. אם אתם מעוניינים, תיכנסו לאקדמיה.edu, הספרייה של העם היהודי, שם פרסמתי את המאמר, היו תגובות, היו אנשים שנכנסו וקראו, אבל יותר מזה אני לא יכול לעשות.
כדי להקים ספרייה כזאת בירושלים, אנחנו צריכים בניין של כמה קומות, שבו ירוכזו ספרים ביידיש, ובו תרוכז פעילות של מחקר והוראת תרבות יידיש לדורותיה. צריך מיליונים להקים מוסד כזה, אבל אם הוא לא יוקם, אף מוסד אחר לא יציל תרבות בת 1000 שנה. האם מישהו רוצה להגיב על זה? אני רוצה להגיד שאתה העלית פן אחד של איך להגיד, של שכחה, של התעלמות, אבל יש פן אחר שהוא חשוב מאוד, שגם ממנו מתעלמים, וזה ההתנהגות שלנו כלפי פליטים מאוקראינה. כן. שזה איזשהו לקח שהיינו, או שהיית מעלה בדעתך שאולי אצלנו הוא ישתמר יותר מאשר במדינות אחרות. והנה אנחנו רואים שבמדינות אחרות, כמו פולין או כמו נורווגיה, שם מקבלים פליטים בנפש חפצה, ואצלנו יושבת אישה בשם שקד, ובהתחלה מבקשת ערבויות של 75,000 שקל, ואחר כך 10,000 שקל, וכל מיני פטנטים כאלה, שפשוט מעוררים הרגשה של גועל נפש, ואז אתה שואל את עצמך, איפה הלקח? מה למדנו? מה למדנו מכל הסיפור הזה? אז יש עדויות, ואנחנו נאנחים, ואנחנו אומרים אוי ויי, וכל הדברים האלה, אבל בתכלס, כשאנחנו נמצאים ברגע של מבחן, איך אנחנו מתנהגים? זה מה שרציתי לומר. שלמה, מה שאתה אומר, אין שום ספק שהוא נושא כואב, ונכון מה שאתה אומר, אבל אתה הולך רחוק מדי. בוא נשאל, אותם 166,000 ניצולי שואה, כשאתה שומע היום, אתמול ברדיו, שעדיין שליש מהם חיים בתנאים מחפירים, ולא עדיין עוסקים איך להבטיח להם שיהיה להם כסף ללכת לרופא וכסף להתקיים כל חודש. עניי עירך קודמים, גם לזה לא למדו את הלקח. אנחנו פה מדברים על סימפטומים רבים של סינדרום אחד גדול. אנחנו לא רק שלא לומדים לקח, אלא שאנחנו מסתפקים במילים ולא עושים מעשים. ומכיוון שאנחנו מדברים על יום הזיכרון לשואה, בוא נתרכז בו. אני שמעתי היום או אתמול על נכדה, כן, של איש אוקראיני מאוקראינה, שהצילו אותה והביאו אותה למדינת ישראל. והנכדה הזאת היא נכדה של חסיד אומות העולם. והיא מספרת שכאשר אותו יהודי שהסבא שלה הציל, רצה לתת לו כסף אחרי המלחמה, מה ענה הסבא? אני לא רוצה ממך שום כסף. אני הצלתי אותך, ומי יודע אם בעתיד אתה לא תצטרך להציל את משפחתי. ואכן נכדה זאת הובאה למדינת ישראל. מדהים. כן. כן. השעה 7:22. כן, יש לנו עוד כ8 דקות. במסגרת הדיון שלנו כל היום, 1.5 שעה הזאת, על האופן המתאימה יותר להזכיר את זיכרון השואה,
כי עסקנו בעיקר בביקורת על הדרך איך שמזכירים. האם יש לכם משהו להציע? דניאל? אתה שומע אותי? כן, כן, שומע. כן. רק תענה, אם יש לך או אין לך, כדי שנמשיך. חבל על הזמן שעובר בלי שההקלטה מוקלטת. כן. מה שקובע זה יותר מה שאני מבין. כן. הפוליטיקה, ולפחות מה שאתה אומר, מעניין את האנשים, וכמובן... כן, אבל אני שאלתי שאלה מעשית. האם יש לך הצעה כיצד לשפר את יום הזיכרון לשואה? או שכן או שלא, כן? אם תגיד לא, אז אנחנו ממשיכים. אם אתה אומר כן, אז תגיד. תכלס אין לי, אבל אני מסכים איתך, כן צריך, אבל איך לעשות... בסדר. שלמה, מה אתה אומר? אין לי רעיון, אבל אני יכול בכל זאת לספר משהו קצר. בבקשה. בני הלך אתמול למפגש אצל משפחה שהוא איננו מכיר, כזיכרון לשואה. זיכרון בסלון. כן, שנינו, גם בני וגם אני, מתגוררים בבנימינה. וכשהוא חזר, אני שאלתי אותו, תראה, היו בטח כמה מפגשים כאלה, האם לכולם מצאו ניצול שואה שיתאר? אז הוא אומר, לא, מה פתאום? אני הייתי בטקס שבו הופיע נכד של ניצול שואה. אז שאלתי אותו על מה הוא דיבר, הוא סיפר מה שקרה לסבא שלו. נכון. אז זאת אומרת, מכאן אתה למד שהעסק לא נגמר. העסק לא נגמר, אבל הוא מתרחק מן המקור. נכון. הנכד, גם אם הוא יודע לספר, מספר שוב עדות של ניצול, אבל התרבות היהודית שהוכחדה על ידי הנאצים לא מרוויחה מזה כלום. נכון. זה העניין. זה העניין. אני חושב שאנחנו מתקרבים לסיכום השיחה שלנו היום. רגע. השעה 7:25. כן, אנחנו מתקרבים לסיכום, ואני אנסה לסכם. ואני אגיד ככה, היום אני ניסיתי, בגלל שזה יום הזיכרון לשואה, 77 שנים אחרי תום מלחמת העולם השנייה, אנחנו עדיין תוהים איך לזכור את השואה ואת הקטסטרופה שקראה לעם היהודי לפני 3 דורות ויותר. ואני ניסיתי לרמוז במה שדיברנו, שאנחנו לא הצבנו לשביעות רצוני, אבל לא רק רצוני, איך לזכור לא רק את האנשים, ולא רק מה שעשו לנו, איך לזכור תרבות שאיננה עוד, איך לזכור שפה, עיתונות, ספרות, אורח חיים, דרך מחשבה באמצעות שפת יידיש ותרבותה. מכיוון שאף אחד, עד כמה שאני מבין, לא חושב על זה ואין לו מוטיבציה לחשוב איך עושים את זה. זה נכון, דוברי יידיש מתמעטים, אז דווקא בגלל זה, האם מישהו חשב שצריך ללמד יידיש הלאה? אני בספק גדול. האם מישהו חשב שצריך לטפח את הכרת ספרות יידיש? אני בספק. אולי יש פה ושם קורסים כמצוות אנשים מלומדה, באוניברסיטת באר שבע, בתל אביב. אין תפיסה כוללת איך אנחנו מנגישים לקהל הרחב בכל הרמות של הלימודים את התרבות שהוכחדה ביחד עם נושאיה. כאשר הניצולים מאותה הכחדה
הולכים ומתמעטים בקצב מסחרר, כאשר משרד החינוך איננו מתעניין בתוכניותיו. להפך, היום משרד החינוך ביטל גם ספרות, גם היסטוריה, גם תנ"ך. מה יהיה? אנחנו נפסיד 1,000 שנות תרבות, ציוויליזציה שלמה במו ידינו? זה מטורף. אין במדינה הזאת, אין מי שדואג לזה. במדינה הזאת ביום זיכרון השואה, זה המבחן. אם ביום זיכרון השואה לא דואגים על זה, אז מתי ידאגו לזה? לפני שאנחנו מסיימים, האם יש למישהו מכם להגיד משהו, לפני שנגיד שלום עד ליום שני הבא? תודה רבה. תודה רבה לכם. אני מקווה שכאשר ההקלטה שלמה תעלה ליוטיוב, יש כיום כבר 4,200 אנשים שנכנסים מכל העולם, שזה יזיז למישהו משהו. תודה רבה ולהתראות ביום שני 5:45, כדי לקשקש, ושלמה תנסה 5:45 לפתוח, כדי שנוכל לעסוק בעניינים לפני ההקלטה. תודה רבה. אני שב ומתנצל על האיחור. לא, תעזוב, זה קורה לכולם. להתראות.